קורה? והיום אני אראה לכם את 15 המודים הכי טובים שיצאו אי פעם למיינקראפט. אז כן, זה בעיקר על דעה אישית שלי, המודים שאני חושב שהם הכי טובים, אבל זה לא רק זה, זה גם כמות הורדות הכי גבוהה וכמות שימוש הכי גבוהה וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אז כן, נראה לי שאפשר... זה שייני ואני לא מצלם איתי. אז מה קורה אנשים כאלה? אנחנו רוצים אנשי דוגים. אנחנו עושים חדש. לא הצלחתי לעבוד עליכם, אז זה מצחיק. לא ראיתם, אבל שברתי שיא. שברתי שיא 44. אז רק רציתי להראות לכם את זה.